אנחנו עושים חלק 2 לעוגיות, כדי שנכפה לנו. רגע. כי פשוט לא יהיה לנו זמן. כן. כמו שאמרתי, פתחתי את הטוטלה ולא תאמין. יש כאן צמיד. וואי. צמיד? כן, אני הייתי ממש בהלם. כן. אני לא חושבת שזה צמיד לרגל. לא. ותעקבו אחרי כדי לכם, כי כמה שתעקבים, אם נגיע ל100 לייקים, אז אנחנו מבטיחות שנעשה לכם איזה סרטון שתרצו. כן, רק תכתבו בתגובות איזה סרטון בא לכם, וגם בכללי. ואולי נהיה בקניון. כן, ובינתיים שאנחנו שמים את זה במקרר, תלחצו פעמיים על המסך ותרשמו לנו. זה הזמן הכי הנה, וזה הולך למקרר. מאי. אוקיי, חכו. תבואו לחלק 3. לא, בעצם עוד לא. אבל קודם אנחנו ננקות את השולחן. ודרך אגב, זה כל כך יפה. נו, איפה זה? אבא. איפה יש פה טיימר? מה? אוי, מה זה? נו, זה מעצבן. היא קצת התחדפה אליי עכשיו. טוב, תלחצו פעמיים על המסך. ועכשיו אנחנו מנקות. כן, שנייה. טוב, עכשיו אנחנו מנקות. הנה, זה פה. קחי. תלמדו לנקות בבית. מה שילדים הכי שמים לעשות. אני בעד. חוץ ששיעורים עדיף. מה? לא לעשות, לנקות מאשר שיעורים עדיף. וואי, נכון. שמעתי שאמרת שיעורים אבל עדיף. לא. אוי. עכשיו אנחנו מפנות פה את הדברים. אז תבואו לחלק 3. שזה מוכן.